המערכת החכמה שלנו דואגת לתזכר את לקוחותיכם באמצעות הודעות וואטסאפ מתוזמנות, לפי ימי הפצה וקווי החלוקה המתאימים לכל לקוח. בלחיצה אחת, הלקוח נכנס לאתר ההזמנות האישי שלו. מולו מוצג סל קבוע ומותאם אישית, עם אפשרות לאשר, לשנות או להוסיף פריטים חדשים באופן עצמאי. המערכת מבצעת תהליכי בקרה חכמים. אם ההזמנה בוצעה ליום הספקה שאינו מתאים, היא תועבר אוטומטית לסטטוס לאישור מנהל. אם הכל תקין, הסטטוס מתעדכן למאושר לביצוע. ברגע השמירה, ההזמנה נפתחת אוטומטית בפריוריטי, ללא צורך בהתערבות ידנית. לאחר האישור, הלקוח מקבל הודעת וואטסאפ עם עדכון על סטטוס ההזמנה ותעודת ההזמנה הרשמית. בנוסף, האתר מאפשר צפייה בהיסטוריית ההזמנות של הלקוח. והפקת דוח גיול חובות בלחיצת כפתור. כך אתם חוסכים שעות של הקלדות ושיחות ונותנים למערכת שלנו לעשות את העבודה בשבילכם.